עץ זית טרף בפיה. היונה מביאה לנוח אחרי שנה של מבול ממקום יבש, עלי עץ זית. אומרים חכמים במדרש, זה הר הזיתים. זה הר הזיתים, זה אותו מקום שאנחנו מכירים אותו בכל כך הרבה הקשרים. אבל אני רוצה לדבר איתכם עכשיו על הקשר אחד. על אותו הקשר שחכמים מלמדים אותנו במדרש. 3.5 שנים שכינה שורה בהר הזיתים. ולמה? השכינה נאלצת לגלות. עם ישראל יצאו לגלות. והקדוש ברוך הוא לא רוצה שעם ישראל יצאו לגלות לבד. אמו אנוכי בצרה. הקדוש ברוך הוא רוצה שעם ישראל יהיה לו מלווה. ושכינה, שכינה שנמצאת בין הקרובים. זה המקום הטבעי שלה, מתחילה לצאת לגלות. היא רוצה ללוות את עם ישראל בגלות. היא יוצאת להיכל, והיא יוצאת למקום המזבח, והיא יוצאת לחומה. 3.5 שנים נמצאת השכינה בהר הזיתים. למה כל כך הרבה זמן, אתם שואלים? כי היא מחכה. היא מחכה, אולי אומר הקדוש ברוך הוא, שובו אליי. אולי תבינו שהדברים באמת קורים. אולי תבינו שהקשר הזה הוא באמת נכנס לאיזשהו אתגר. אולי באמת צריך להתאמץ כדי לייצב אותו בחזרה. שובו אליי ואשובה עליכם. אם אתם תחזרו, אומר הקדוש ברוך הוא, אני אחזיר את הכל, שכינה תחזור למקומה. כאן זה הר ששכינה שרתה בו. כאן זה הר שהקדוש ברוך הוא אומר, אני עומד ומחכה לכם שתחזרו אליי. בואו ננצל את זה. שובו אליי ואשובה עליכם.